רב ילדות שמחזיקה את דרך פרחים, הייתה מתאמנת קטנה כמוכם, שהופיעה בתנועות פשוטות וראשוניות. אני מבקשת, כל הבנות מאחור, המאמנות אחריות, להושיב אותן. אסנת, אני מבקשת להושיב שם את הבנות, כוסי. הייתה אלופת ישראל, מספר פעמים עם בת זוגתה, ירדן, ועל החולצה של מכבי גן הכתומה מופיע הפירמידה שלה שיוצרת את העול, אות I, I love מכבי גן. היום סתם עומדת לפני גיוס, ומאמנת כבר את הנבחרת הבוגרת עם צוות המאמנים. אני רוצה לבקש מסתיו להעניק למאיה את זר הפרחים. רק אלו שעלכו את הדרך הזאת יודעים מה המשמעות. אני רוצה להודות לכל המאמנים ולהעניק להם גביע בוד. אני רוצה להזמין את יתר המאמנים של מכבי דן להצטרף בבקשה, את עדי בוזי, את יעלי שוחט, את מיכל בלאו להצטרף בבקשה, את צופי מזור ואת מיכאל מילור שהביאה קבוצה חמודה מכל כך רחוק משאר הנגב. בבקשה, האחרות לחלוק מדליה למקום, אני כמובן. למאמנת סתיו גולדון, מתאמני מכבי דן אליאנס, והוקרה ובתודה על מופע גימנסטרדה 2020. תחלק מדליות, תחלק מדליות לנבחרת, למדהימות שלנו. שבחרנו אותם אחת-אחת, והם היו צריכות כל מימון להוכיח את הרצינות שלהם.